איזו אווירה פסטורלית. לא, אחי, באמת, מקום יפהפה, כל הכבוד. פארק פרס חולון, מקסים. כל הכבוד. מקום מקסים. שמע, זאת מלאה מדהימה. העוף בגריל. זה עוף בגריל, אבל זה עוף בגריל שהוא לפני זה עובר בתוך וקום, בתוך תהליך מאוד מאוד מיוחד, אתה תראה את זה. זה נורא כיף. מה זה? זה תערובת תבלינים, אמרת לי עוף בגריל. אתה יודע כמה ידע צריך להיות בשביל להרחיב את העניינים? מה הספיק, עם הידע עמוס, אני אומר לך, אתה עף. אתה עף, תריח. מה זה? שמע, זה מזעזע. זה מסורת של שנים. אני מפזר על זה על העוף, אני אומר לך, עף לאנשים הסכך. שלא תפסיד את זה בטעות, אה? עף לאנשים הסכך, עמוס. מה נשמע? רובי, מה נשמע? מירוס, רובי, ברנרדו, מירוס. בוקר טוב, הלאה. מאיטליאנו. מה זה אומר? איטלקי ים תיכוני. ומה זה אומר איטלקי? מה, יש פה פוקאצ'ות, פסטות כאלה? פיצה עם מטבוחה במקום רוטב עגבניות ונקניקיות מרגז. פיצות? די. תשמע, אני לא יודע איזה פיצות הם עושים. אני רוצה להגיד לך, הפיצה הכי טובה שנעשתה בארץ אי פעם, זה פיצה מת. לא יעזור כלום. מצחיק אומר את זה, אתה יודע, זה האיש. אתה? ברנרדו. אתה חתום על זה? אחי, אני... וואי, אחי, אתה מרגש אותי, אני מעריץ גדול. תגיד מטר? מטר. חזק. רובי, מה מנת השפיץ שלנו היום? עוף. משפחתי. כן. עשוי בשלושה שלבים, בוואקום, אחר כך על הגריל, ואחר כך בטבון. יאללה, בואי איך לשם. יאללה, בואו. קדימה. תראה איזה אגם, אה? לקחנו את העוף, יש בו לימון כבוש, כן, שזה הים תיכוניות, פפריקה מושנת מספרד. כך הוא שכב לו איזה 24 שעות, לאחר מכן מכניס אותו לשקית וקום. זה בעצם תהליך חדש כזה של לבשל בתוך מים. כן, זה שומר על הסיסיות של החומר גלם. בעצם מבשל אותו בצורה אחידה. אחידה לגמרי. אתה לא מרגיש שאולי צריך להוסיף פה עוד איזה טוויסט כזה? רגע, עוד לא סיימנו. בסוף, בסוף, אחרי כל הצליות שהוא עובר, צ'ימיצ'ורי. זהו, לא, אין... מה זה זה? זה קלשונים כאלה. כן. זה מיוחד בשבילכם? כן. עכשיו, זה נכנס פה? זה נכנס פה. עכשיו, שכחתי לציין שהעוף מפורק לגמרי מעצמותיו. בעצם בונלס. בונלס. עכשיו זה בעצם עולה... על הגריל. על הגריל לסגירה. לסגירה. אני קצת משמן את הגריל. שמע את זה עכשיו, שמע את זה עכשיו. תן לי את הצליל, תן לי את הצליל. גם בתהליך כזה, סליחה, של... גם סובי וגם גריל וגם טבון, אתה מקבל שלוש טכניקות מדהימות של בישול שיוצרות עוף מושלם. מושלם. איזה יופי. איפה השילוב הזה שבעצם האיטלקי והמדיטרניאן, בעצם הים תיכונית, איפה זה מתבטא במנה הזאת? אז אמרנו, קודם כל מתחיל מהמרינדה. יהיה לו תבלינים. והאיטלקי בזה זה בעצם קצת ירקות... ירקות, כן, ירקות אנטיפסטי ופולנטה כמובן. עמוס, בוא רגע, תקשיב רגע, תקשיב לי, כפרה, אתה לא מבין איזה פלא זה. אז זה לא פלא. תריח. תריח. תרחת את זה? אחי, מה אתה לא מוציא את זה אף מקום? עמוס, תן לי רגע, זה הכל תבלינים שאני קוששתי מבית אבא, אין יותר ים תיכוני מזה. מה זה תבלינים? שמתי בפנים קארי, שמתי בפנים פלפל שחור. תגיד לי, קארי זה ים תיכוני, זה הודי. תקשיב, שמתי... אתה לא מוציא את זה. לא! אז בעצם עכשיו העוף נכנס לטבון. לטבון, כן. להמשך צליעה, מה שנקרא. לכמה זמן? איזה 10 דקות, משהו כזה. סגירה סופית. כן. ואתה מצפר שלך, איך הגעת לחולון? מה, איך החיבור עם ברנרדו? תשמע, ברנרדו פנה אליי לפני משהו כמו שנה וחצי.
בוא תעשה לי ייעוץ, אני פותח איזה מסעדה חדשה למקום הזה. אמרתי, יאללה, אני בא. ראיתי את המקום, קודם כל התאהבתי בבן אדם, ואמרתי לו, אני איתך בסיבה. ובאת מאיפה, איפה היה המקום לפני? היה לי קייטרינג גדול, פרי הארץ. אה, לך קייטרינג? כן. ואז כאילו באת לקוקר? כן. אותו שהוא ניצח את סטפן בקרב סכינים. די! כן, ועוד אוכל כשר. כבוד. כן. סטפן הצרפתי. כן. נסבי טיבול קצת טימין. מה, טימין? כן, רוזמרין טרי? רוזמרין. יש לכם פה בגינה? כן, כן, כן. פה כל המרזבים. תסתכל טוב, אתה תראה עכשיו, האוף יש לו קצת יותר חיות. הוא נראה יותר מזמין. טוב, נכנסו בו נשמה. רגע, התנור הגיע מדרום איטליה. הוא מגיע בצורה של איגלו. לקחנו וציפינו את כל התנור בלוחות של ברזל חלול, כאילו סילו ישן. ונותן לו את הצביון של כן, של מגיע. סילו, שהוא עושה מזה את האוכל של התרנגולות. כן. בדיוק. אתה יכול, כשהוא יסתובב, אתה יכול לעצור אותו. אבל אתה לא שהוא עושה, לא? כן, ודאי. הצליעה הרבה יותר אחידה. וואו, וואו, וואו. זה צ'ימיצ'ורי. תראה איך זה נראה, יא אללה. רובי, אתה הורג אותנו. אנחנו פה על קוצים. כן? תכביס איתנו. יאללה. וואו. טוב, אה? חבל על הזמן. מדהים. היי, זה אוף. עצור הכל, עצור את הצילומים. מה קרה? אני הולך לבדוק משהו במטבח. מה, יש לזה טעם כזה... של קארי. של מה? קארי. מה הקשר קארי בעוף? נגעתם בתבלינים? לא, שר. זו אותה תערובת? כן. זה לא ייתכן. חברים, מישהו שינה את התבלינים? מישהו ילך הביתה על זה. נשים עוד פעם את העוף בפעם השנייה לטבון, בלי התוספות של החברים החובבנים שלך. פולקה לברנרדו. כן, את זה אני רוצה. מה אתה רוצה? וואי, אולי. וואל. טעים. מאוד. מה, אני חושב שזאת מנת שפיץ אידיאלית, מדהים. שגם מדהים לילדים, גם משפחתית, גם... אתה לא יכול לאכול דבר כזה בשום מקום. מה, זה העוף הכי טעים בעולם. ויש שם שילוב שהוא גם חרוך. וקריסים בחוץ, ובפנים הוא הדבר הכי רך שקיים עלי אדמות. לחיים. חברים, לחיים. מנה שפיץ מדהימה. תודה רבה. תודה רבה. וואלה, באמת היית, כאילו, בסוף המנה יצא טוב, אה, עמוס? בסדר, עזוב את הקטע הזה, מה אתה כועס? יאללה, עבר. עבר, זרום מעלה, מה אתה כועס? כולה ניסיתי לחדש, אתה עכשיו כועס עליי. אני לא צודק, סאונגמן. ניסיתי לשים קצת, שיהיה סבבה. ככה לומדים, לא ככה?